אישה היא מאוד... הפעם הם לבדה. אני אומרת לך ש... וטלי בונה מגדל גבוה. אישה היא בדרך להיות טלנט. היא קוראת ליד המגדל שבנתה, הוא פותח פה חלומות לדלתות. למה להתפאר ממה שידיה שתלה? הלך אל הסוכה והביא לה גביה של טריזה. הלוואי? לתרגם. בחודש הגדול... לא, פה הילה לא מוזכרת. בחודש הגדול נוסעים לילדים אל הכפר. הרגע, את זה עוד לא ראיתי. הנה. מה הם כותבים פה? בוא נקצר. ענבים. ענבים הבשילו. דני... טלי ודני משתתפים בבציר. איזה אשכולות יפו. וכמה שהם תאים. רגע, זה אמא סיפרה לך עכשיו? את יודעת מה הוא עושה מענבים? מה? נכון, זה לא בסדר. אני לא יודעת. לא יודעת? מענבים עושים יאי. זה תמי?